שלום, רציתי מאוד להמליץ על שירותיו של סתיו בתחום של ייעוץ משכנתאות. לפני כשנה רכשתי דירה והייתי צריכה מאוד לעשות תהליך מסודר וליווי אמיתי, מקצועי, בעניין של לקיחת משכנתה. לא הייתה לי את הזמינות לעשות השוואה בין הבנקים, להבין את כל תנאי התקשרות ולחשב בעצם מהו המסלול משכנתה הנכון עבורי. נעזרתי בשירותים של סתיו ומאוד מאוד גם נהניתי בתהליך, גם שמחתי עליו מאוד, ובסוף גם הרגשתי שבאמת סגרתי את המשכנתה הנכונה עבורי. אז לכל מי שמתלבט וחושב, אז בהזדמנות זו רוצה מאוד מאוד להמליץ ופשוט ליצור קשר.